ארוחת בוקר היא אחת הארוחות החשובות במשך היום. למעשה היא זו שתקבע איך יתחיל לנו היום ואיך הוא יימשך. יש משמעות גדולה לארוחת הבוקר מכיוון שהיא ארוחה שפותחת את היום. בשביל שהיום יתחיל כמו שצריך ושההורמונים יהיו מופרשים באופן מאוזן, צריכים לפתוח את היום במזון, לא להתחיל אותו בצום. בעצם המילה באנגלית break fast זה לשבור את צום הלילה. מטרה להתחיל את היום עם איזשהו איזון באוכל שיאפשר איזון הורמונלי ואיזון בכלל, שיאפשר תפקוד תקין בכל היום. יש איזושהי נטייה לקחת איזה כוס קפה או כוס תה ולטבול כמה עוגיות או איזה קורסון או משהו בסגנון. מעבר לזה שזה כמובן מזון לא בריא לכולנו, אבל דווקא לאכול את זה כארוחת בוקר זה פחות מומלץ. מה שזה יגרור בעצם זה עלייה מאוד חדה ברמות הסוכר ובעקבותיה ירידה חדה שתוביל אחר כך לרעב מוגבר ולחוסר ולבעיות בקשב ובריכוז. לכן ארוחת בוקר אנחנו ממליצים שתכיל פחמימות וחלבונים או פחמימות שתהיינה מורכבות ולא רק לבנות כמו לחם מלא, כמו דגני בוקר מלאים, אולי איזה קרקר מחיטה מלאה עם איזשהו ממרח בריא. היא גם לא חייבת להיות ארוחה מאוד גדולה. העיקר לספק משהו מזין לגוף, כי אצל הילדים אנחנו מניחים שכבר 2-3 אחר כך אם יצרכו את הכריך של בית הספר, אז זה גם יכולה להיות ארוחה קלה. חלק מעקרונות התזונה זה בעצם לשמור על איזשהו רצף תזונתי לאורך היום, שמדובר על לאכול משהו כמו כל בין 2 ל-4. אז הדבר הכי חשוב זה לצייד אותו מהבית עם ארוחת 10 או ארוחת ביניים. אנחנו נעדיף שהכריכים יהיו מדגנים מלאים. המרה של הלחם הלבן ללחם מלא, רק היא בפני עצמה, אם נער לוקח 2-3 כריכים, כמעט יכולה לספק את כל הדרישה למגנזיום ואבץ במשך היום. אנחנו רוצים שהילד יאכל מגוון, שלא יאכל כל יום את אותו הכריך, שהממרחים בסנדוויץ' יהיו בריאים ומזינים, בעיקר חלבונים, ביצים, גבינות רזות, גבינה צהובה, טונה, פסטרמה דלת שומן, אפשר להכין ממרח חלבה ביתי, ואפשר לקחת טחינה ודבש ולהכין ממרח דמוי חלבה, אפשר לעשות ריבה ביתית ולהשתמש בה, אפשר להשתמש בסילן, כלומר גם במתוקים אנחנו יכולים לתת דברים יותר מזינים, יותר טבעיים, פחות מעובדים. בית ספר זו הזדמנות מצוינת להביא גם ירקות ופירות. יש ירקות ופירות שאין בעיה לסחוב אותם כי הם לא צריכים להתקלקל במשך היום, אז פשוט צריכים לבחור את הגמבה ואת הגזר ואולי עגבניות שרי, או גם פירות יבשים, שקדים, אגוזים. אפשר פשוט להכין איזושהי טבלה שבועית בהסכמה של הילד, למלא אותה כל יום איזה סנדוויץ', כמה לוקחים, לראות כמה מתוך הכריכים הם בריאים. מותר גם לילד לקחת כריך שהוא פחות מזין עם ממרח שוקולד או עם ממרח שמן אחר. זה כמובן בסדר, זה תלוי מינון, ואחד הכלים הטובים זה פשוט להיערך מראש. המפתח זה שההורה יישב ביחד עם הילד. אם הילד יבין ויעשה את זה לא מתוך הכרח, לא כי מכריחים אותו, אלא מתוך זה שהוא מבין, מתוך זה שהוא רואה את האחים שלו ואת ההורים שלו, אז סביר להניח שהוא גם יאכל ארוחת בוקר.